מה נשאר חבר'ה? כוס. רוצים שישבור את הכוס? כן. שאלה. טוב, כשהוא יעשה את זה כולנו פה נצא בסבור במחולות. על מה? מה יש לסמוך? על הכוס השבורה? לא. חורבן ירושלים? גם לא. גם לא. אז על מה? לא חרבה ירושלים אלא שנאת חינם. אבל הבית שבני הזוג הנפלאים שלנו עובדים להקים יחד יהיה בנוי על אהבת חינם. על זה אנחנו נצא בתרועה. אפרופו ירושלים, ארז, אני איש ירושלים. באתי עכשיו בירושלים. דור שמיני בירושלים. נין לרבה של ירושלים. וגם האוהד היחיד של הפועל ירושלים. אז בשמי, בשם תושבי ירושלים, בשם הרבנות הראשית לישראל, אני רוצה לאחל לכם מקרב לב אוהב, מזל טוב עד 120. אמן! אם אשכחי ירושלים, תשכח ימיני, תצדק לפני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים, על ראש שמחתי. בום! תיקול.